ערב טוב לכולם. אנחנו נפתח בדברים בפרשת השבוע. היום זה ההילולה של אור החיים הקדוש, אז בחרתי פסוק אחד מתוך הפרשה ללמוד מתוך הפירוש שלו על התורה. ממש בתחילת הפרשה בלק מבקש מבלעם, לך נערה לי את העם הזה כי יצומו ממני, אולי יוכל נקה בו והגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר טהור יואר. אז הוא שואל פה את השאלה, מה הכוונה כי ידעתי? משמע לבלק ישנה איזו ידיעה מיוחדת שבלעם מצליח, אשר תברך מבורך ואשר טהור יואר. אז הוא אומר, התבאר על פי דבריהם שאמרו שבלעם בירך את בלק, שיהיה מלך. לזה אמר, כי ידעתי, שהרי נתקיימה בו ברכתו. בדבר זה הוא ידוע אצלו לבד, לפי שהוא ניסה את הדבר, ואינו ידוע לכל. כי ברכת בלעם ברכה, ואשר טהור יואר, זה ידוע ממה שקילל מואב לסיחון. אז הפירוש הראשון, על פי חז"ל, כי ידעתי, בלעם צפה את זה שבלק יעלה לשלטון, והוא בירך אותו, ועל כן בלק זוכר את זה. ואז הוא שואל פה שאלה, ויש להעיר בעניין זה, בשלמה מה שהיו צודקים כלילותיו של בלעם, יש שני טעמים בדבר, אחד להיותו רע עין, והשני, שהיה יודע רגע באפו, כמאמרם ז"ל, והיה מקלל ברגע הזעם, אבל הברכה אין מציאות שתתקיים מפיו. הוא אומר, איך יכול להיות שאדם כזה שאנחנו יודעים שהוא גאוותן, שהוא שחצן, עד שחזל אמרו מסכת ברכות, כל שיש בו שלושה דברים, הוא מתלמידיו של בלעם הרשע, עין רעה, נפש גבוהה, רוח גבוהה ונפש רחבה, אלה הם שלושת התכונות שיש אצל בלעם. השואל אור החיים, איך יכול להיות שאדם כזה יכול להביא ברכה? לא יכול להיות. קללה זה קל יותר, כי לשתף פעולה עם נקרא לזה הכוחות המתנגדים במציאות, שיותר קרובים לחומריות, יותר קרובים לטומאה, אז זה קל, לא צריך לדרוש מאדם יותר מדי, פשוט הוא צריך להיות מלא בנפש הבהמית שלו, הוא מסתכל על העולם בעין רעה. אז זו תכונה שיש אותה אצל בלעם בעידור, כמו שחז"ל אומרים, שהוא, מה שהוא מביא פה, עם מסכת ברכות, שבלעם ידע לכוון את הרגע הזה שבו כביכול הקדוש ברוך הוא כועס על עולמו. מה זה הרגע הזה? הרגע הזה זה בו האי נחת שיש בין הכוונה האלוקית לברוא את העולם שהוא יתקדם באמת לתכלית שלו, לשלמות שלו, לבין המציאות הקיימת שהיא רחוקה מזה. הפער הזה, זה נקרא רגע באפו. ובלעם ידע לכוון לרגע הזה שחזל אומרים שהוא ממש ממש קצר, כמו אמירת המילה רגע, משהו קצר מאוד. בלעם ידע לכוון לשעה הזאת, ובשעה הזאת הוא הגדיל את הקטגוריה, או כיוון אותה לאנשים מסוימים, ועוד, זה היה הכוח של הכללה שיש בו. בלעם הוא אומן העין הרעה. על המציאות אפשר להסתכל משני פנים. אפשר להיות אופטימיים, אפשר להיות פסימיים. יש אנשים שממש תופסים את העולם שלנו כעולם אכזרי, עולם רע, רק לברוח ממנו. יש תנועה של נשים שלא רוצות להביא ילדים לעולם מסיבות ערכיות כביכול, שהעולם הזה עולם רע, הם לא רוצות להביא לפה ילד לתוך מציאות כזאת. אז הם מתלמידיו של בלעם הרשע. מסתכל על החיים רק מצד הבעייתי שבהם, היצרי שבהם. יש עולם כזה, אנשים יכולים לחיות
לתוך מציאות שמה שמעניין אותם זה שלושת הדברים שעניינו את בלעם. זה כסף, זה כבוד, וזה תאוות. מבחינתם העולם כל כולו נועד לשרת את הדברים הללו. הלב של הדבר הזה זה פסימיות, זה דיכאון, זה קושי, כי הריגושים שהיצר נותן והכבוד נותן הם זמניים. התכונה של החומר זו תכונה חולפת. אז גם אם אדם לוקח סמים, אלכוהול, נשים ועוד, הכל מהר מאוד עובר, ואדם נשאר מרוקן. זה היכולת של בלעם, למצוא את המרמור הזה, את התחושה שהעולם הוא לא שווה. ואת זה הוא מעצים. זה נקרא תלמידיו של בלעם הרשע. הכל מתחיל בעין הרעה. ומאור החיים, אדם כזה, לא יכול להביא ברכה לעולם. הרי הוא מסתכל על העולם כצריך משאבי, צריך לשאוב ממנו, לנצל אותו. אין לו שום עניין לפתח משהו, כי זה עולם רע. אז התנועה הנפשית שלו, זה רק להתכנס פנימה, לשקוע בדיכאון ולנצל. יכול בשתו, כי מחר נמות. זה עשיו. למה זה לי בכורה, כן? הוא אומר, עוד מעט אני הולך למות, הנה אנוכי הולך למות, למה זה לי בכורה? כל הזמן החשיבה לקראת המוות, לקראת הדיכאון, לקראת הסיום. האנשים האלה גם שולחים יד בנפשם בסוף, כי באמת אין להם הצדקה לקיום שלהם. הם, הבעיה שלהם שהם תלמידים של בלעם, הם בחרו להתמלא בעין הרעה. ועל זה אומר אור החיים, לא יכול להיות ברכה, הוא לא יכול לברך. מה התשובה שלו? התשובה שלו זה נראה כי לעולם ברכת בלעם כברכת החמור. אלא שהרשע הזה היה מערים, היה רואה בהצטגנות שפלון יעלה לגדולה, היה מברכו, כשבדבר הוא מתברך, חושב של ברכתו של בלעם גרמה, ולא אחרינו, אלא מזלו גרם, כמו כן עשה לבלק, ראה בכוכבו שעתיד למלוך במואב, וברכו מדבר עצמו לרמותו כי הוא הסובב. אז אלה הם הדברים שלו, לא יכול להיות ברכה על ידי אדם כזה. אנחנו מתלמידיו של אברהם אבינו, שעליו ריבונו של עולם אמר, והיה ברכה. אומר רש"י, כוח הברכה מסור לך. אברהם מתחיל בעין טובה. אברהם יצא מטרח. הוא לא המשיך את הכיוון הפסימי של האלילים. הוא התחבר לכוח החיובי שבטבע. ואז הוא הגיע לבורא עולם. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא הפקיד אותו על הצינור הזה של ברכה לעולם, זה יהיה דרכך. ואנחנו תלמידיו של אברהם אבינו. יש לנו עין טובה. רק צריך להעצים את זה. להיות אופטימי. להסתכל על המציאות מתוך אמונה, מתוך ידיעה שהקדוש ברוך הוא דיבר טוב על ישראל, שעולם חסד ייבנה. העולם הזה הוא עולם טוב, הולך ומתקדם. יש בו גם תופעות קשות, זה נכון. כשאנחנו נחשפים אליהם, זה מדכא אותנו, זה מייאש אותנו. אבל כאן צריך לסגל את העין הטובה הזאת, שהיא קשורה גם למידת הענווה, כמו שחז"ל אמרו, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה, רוח נמוכה. רק כשאדם לא תופס את עצמו כמרכז העולם, המאוויים שלו הם לא הדברים הכי חשובים בעולם, אדם רוצה להעניק טובה לאחרים, לברך את האחרים, טוב היינו יבורך, היכולת להביא ברכה זה מתוך ענווה, מתוך ידיעה שבאמת מי שמברך את עמו ישראל בשלום זה ריבונו של עולם. הוא נותן את הברכה, אבל אתה תהיה כלי לברכה. כמו שהכהן מברך, כל יהודי יכול להוסיף ברכה על ידי חיוך טוב, על ידי עידוד, על ידי אופטימיות. זה הברכה שאנחנו יכולים להביא למציאות. אז כן, אנחנו קוראים תלמידיו של אברהם אבינו. והכוח השני הוא כוח שאין לו ברכה. יש לו כללות, יש לו אולי ידיעות מסוימות, מה יהיה בעתיד, אבל זה לא כוח מתקן של המציאות. כוח של המתקן של המציאות, זה העין הטובה של אברהם אבינו, שבה התברכנו. כל אחד צריך להזכיר לעצמו את זה. למרות כל הקשיים, העולם הוא עולם טוב. ותלוי בך איך אתה לוקח את הדברים.
נכון שיש דברים קשים, יש דברים אובייקטיביים שלוקח זמן להתמודד איתם, אבל אי אפשר, זאת אומרת, מי שיש לו טבוע אצלו, התחושה הזאת שבסוף יהיה טוב, כל מי דוד רחמנה לטב אביב, הוא באמת יצליח להתמודד נכונה עם הקשיים הללו שבלעם מעצים אותם. אז עכשיו